קרה, קרה לי רע. שבאמת, בגירוש של רבי הקטן, מי שעושה את הגירוש, מי שעושה את המעשה גירוש, זה הקטן. והבית דין, הבית דין צריך להיות מעמד בית דין כדי שיהיה חלום של גירוש. אבל יש, הרב יעקב וגם רב שמעון קרא נראה שאומר שבאמת הבית דין עושה את המעשה גירוש, בגלל שהוא קטן. שהקטן הוא כמו חפץ, כמו אחד שמקביל איזה קטי כזה לתאר אותו, אז הבית דין לוקח את עושה את המעשה גירוש בגוף הקטן. ואז מרוויחים מזה שהבנו את הבעיה של הדת, בגלל שהמעשה הוא מעשה בית דין, אז הדת הוא הדת של הבית דין. אלא שיש בזה, הפשטות זה לא טעם. ואני חושב שברש"י, ברש"י, ברכת שמואל לא אומר ככה, הרב אמרו לי, לא אומר ככה, ודאי שהוא לא אומר ככה. וגם הראשונים לא אומרים את זה בכלל. וגם נראה ברש"י שזה לא ככה. רש"י אומר, הדס בית דין, אם שלושה היו בתפילת נוי, כדין כל תפילת גט, שצריכים גיבל. אז הוא אומר, מה אומר רש"י? כדין כל תפילת גט. משמע שזה לא... שזה דין גט, שזה גירות תפילה. ככה נראה. יש גם עוד בעיה בפשט של רב שמעון, שאם אומרים ככה, כל הסוגיה של זוכים ולא זוכים, זה ממש צדדי, משהו צדדי ש... אם הבית דין עושים, אז מה פה הדין שליחות ומה הדין זכיה ומה הדין שזוכים עליו שלו בפרס? אלא אם זה לא חושה גדולה, הם אומרים את עצמם שזה בגלל שאי אפשר לעשות משהו במהות של מישהו, עבור מישהו, בלי שהוא יסכים פה לכך. והדין של זוכים עליו שלו בפרס אומר שהוא מסכים. אבל ודאי שהפשטות לא ככה. אני רוצה לכם יותר בכיוון, לא כמו רב שמעון, שוודאי זה לא מעשה בית דין שמוצא את הכל בהדס, אלא שכמו שמדויק ברש"י, שיש פה גירות מול הבית דין, במעמד בית דין, ופה יש בעיה של הדס, שכל בכל, כל, כל, כל גירות, חוץ מהמעשה בית דין, שזה הברית והטבילה, שזה המעשה בית דין, שזה המעשה גירות, יש עוד עניין שקבל מצוות, שזה לא חלק מהבית, זה מדויק בימה ברמב"ם, ברוב הראשונים, שהכוונת מצוות זה המהות של הגירות, אבל המעשה נעשה על ידי טבילה, על ידי בריס ועל ידי גם קורבן, אבל זה המעשה, זה המעשה של הגירות. אלא שהמעשה של הגירות יש לו מהות ומשמעות של גירות, רק אם זה מעמד בייסי. אם זה ככה, מה חסר בגר קטן? חסר את הדת. ויש לנו פה בעיה גדולה, איך שייך שליחות בדת. מה? למה לא? או, למה לא אתה אומר למה לא? הפשטות ששליחות זה אני עושה מעשה עבור מישהו. לחשוב מישהו חושב שיש לי דת עבור מישהו. לא נראה ש... אז אפשר, יכול להיות שאתה צודק ולמה לא. זאת אומרת, יכול להיות ששליחות בדת יכולה... יש אולי גם ראיה לזה. זה כאלה מישהו חבד של הפקר, אפשר? יש שירות בביאה, ודאי שהבעל עושה את המעשה, אבל הבעל לא רוצה לעשות את המעשה. שיקח את שליח, שהשליח יעשה את המעשה שלו על ידי הביאה של הבעל. כלומר, הרי את נקודת שיש לרובן שעושה את הביאה, אבל הוא עושה את ה... אז בוא נראה קצת שהוא עושה, מה עושה השליח? הוא לא עושה המעשה, המעשה כחשי, הוא עושה רק את הבית. אלא, זאת אומרת, הביאה הקניין עושה את הבעל. והשליח הוא פה כדי לעשות את המעשה קידושים שהוא רק דת, אבל ודאי זה לא דומה בגלל שם זה שליחות על דיבור. המעשה קניין, המעשה קניין, הבעל עושה. השליח הוא לא, הוא רק ש... ולא הבנתי כל כך, אבל זה לא שליחות בביר, הוא חושב ככה, משהו שהוא חושב כמו שאתם אומרים.
שבאמת המעשה הוא, המעשה הוא ככה, פרוור, המעשה הוא לא המעשה הזה. ומי שנוקע את המעשה הזה רק על ידי דת, שהוא מקביל קידושים, זה השליח. אבל הפשטות לא ככה. הפשטות, מי שעושה מעשה קידושים זה אבא, זה הבעל. ויש שליחות בדיבור שהוא חלק מהמעשה קידושים. גם מחלוקת עם הדיבור זה חלק מהמעשה קידושים, זה רק כדי שיקבלו מי זה. אז, ויש פה עוד בעיה. יש עוד בעיה יותר עמוק. מה זה גאות? האם הגר עושה מעשה גרות? או הגר מתגייה? הגר מתגייה על ידי כל מיני מצבים של מיגווה, של בייזין, של מה שאתם רואים. אז הדעס של גרות הוא שהוא מתגייה. קשה מאוד להבין שיש שליחות בכזה דבר. הבייזין שלא יכול להתגייה, והבייזין שלא שייך, הוא יכול להיות שייך למשהו שבכלל לא שייך בעצם הדס. זה דס של קבלת יהדות. איך מישהו אחר יכול להיות שייך לגזלה? קבל מצוות. בזה לא נאמר כלל. זה לא רק לקבל מצוות. קבל ודאי אפשר לשלוח. בגלל שמואל אומר כל הזמן שזה זכייה של יהדות, כל הזמן, גם בקידושי, גם פה, שהוא זוכה כמו שאחד זוכה ממון, הוא זוכה ביהדות, הוא זוכה בקידוש הסיסרואל. אז אגיד שיש שבזכות הזה כשהיה שפה יש פה בסוגיה כדי להבין, יש פה גם כוונה, כוונת המסלות, זה לא, יש דז ויש רצון, זה טוב, אבל הרב שמעון זה מה שאומר שהבייזין עושה את הכל, הוא סגר את הבעיה, לא זה שום שליחות בדז, הדז זה דז בייזין והבייזין עושה את הכל, אז למה צריך לזכייה? רק בגלל שיש לי צדדי שאי אפשר לזכות ולשנות מהות של בן אדם בלי הסכמתו, וזה הזכייה בין איפה יש לדעות שלי, אז לא מבינים שכירות. אז למה זה רבון? כן, אבל זה גם בעיה. כל עוד שרבי שמעון שואל שזה רבן, בכלל אותו ראית שהוא לא מוחלט, בזה שהוא יכול למחות, יכול להיות שזה לא התוצאה שזה רבן, אלא הסיבה שזה רבן, יכול להיות. למה הוא יכול למחות? זה רופא, אם זה כזה... לא, כל זאת שהוא זה הוא עולה שיש דין שהדין הזה שזה טוב, הוא מגלה שזה לא טוב. אמרנו שצריך ישראל להיות שזה טוב, הוא אומר שזה לא טוב. אבל הטוב לו זה לא כדי לעשות את המעשה, לא בגלל שליחות. המעשה עושה את הבייזין. אלא שיש דין צדדי שאני לא יכול להפעיל חלוס על מישהו בלי שהוא מסכים. אז הוא מגלה את הראש, הוא לא מסכים. זה לא בונוס. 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 אז יש פה... יש, גם המושג הזה קצת, שפירו בדעת, ודעת החרס, חיים אומר את זה, וגם המעריקה שרב אורי מביא את זה, שהדעת החרס מקנה, יש דין שאפילו אם קטן לא יכול לבנות, שטייסל ג'ר, סויס ככה פוסק, שבדוראי זה דעת החרס מקנה. זאת אומרת, הדס של הגדול יכול להקנות לקטן. למה קטן שאין לו דעת בכלל? כן. בחינוך? לא. אבל כשהיא קבלה, כשהיא יד. זה עושה עניין. זה לרדת מהקנדה מכות. אבל פה לא צריך לקנות שום דבר, רק הידו. אז הנטילוס, לפי הנטילוס אי אפשר להשתמש בזה. בגלל שאני אומר, זה לא מדין, זה זכייה. זה מדין שהדס של הקניין יכול להיות או על ידי הקונה או על ידי המקנה. אז בסדר. אז הקונה הוא פציבי, הוא מקבל את הקנייה. אבל הקסייס, בסימן ריש למדה, שם אומר שמתים זכי. זאת אומרת, המקנה זוכה מזכה את הכהן. ואם זה מתים זכי, אז גם, אז אם זה ככה, אם זה מתים זוכי מדה, אז פה מה קורה פה, שהבייסים מקנה את היהדות, מתים דס הרס מקנה והגר קטן. שזה קשה בכמה בחינות, קשה קודם כל, למה זה הבייזין? זה לא קניין אבל, לא. אבל לא, לפי, אנחנו עכשיו יותר מסבירים יותר מכיוון של דייסבס ושל המקד שמואל, שהוא אומר שאנחנו רואים שזה כן קניין, שזה חי, זה חי, הוא קונה, הוא זוכה, לא קניין כמו שאתה מסדה. אבל הרבה פעמים המקד שמואל אומר שזה, הרב חמור אומר שזה כמו קניין בממון, כמו זכיית של ממון, כמו אתה זוכה בממון, אתה זוכה בידות.
היא לא אומרת שהיא מאות רשעים, אני לא בכלל, הם לא בכיוון הזה בכלל. אבל קודם כל אני רוצה להסביר את היסודות, אחרי כן נראה ברש"י. מה? זה משנה דבר לא שזה היה בצור וזרקו, לא בקטן ממש. מה? דווקא בצור וזרקו, לא בכל קטן. בכל תאיס כותב שם. לא חמור, אבל בוא מנס, לא בגיר. לא, בקירוש הוא לא מחלק. זה בגדול. הוא זוכר כל הזמן, הוא זוכר איך יהדות או בקדוש השלב של שם. אבל אם בקדוש, במומן אי אפשר לנו במצוות שלנו. יש חיסון טקני שאין לו יד לקבל. אבל פה אם יהדות זה ממלט בעלה, אולי איזשהו חיסון טקני שהוא מקבל. אבל מקום מקום, יש לי עוד בעיה פה, אם זה ככה, אני לא מבין משהו. בוא נעביר את הבייסדין. בוא נקרא בייסדין. מישהו אחר יבוא, ומול הבייסדין הוא יקנה את הפטס יהודי לה לקטן. לא אתה סחרס. סחרס, מה קרה? לא, הבייסדין, יש לו סימחה. איזה קורא? אני לא יכולה ממי הראש שלא מראי. הדס מקנה המקנה זה להקנות, לא מישהו אחר, אין לו כוח מקנה להקנות למקנה. המאירי באמת אומר שמישהו אחר מקביל אותו, הדס בית דין, זה לשאול דס של רשי. המאירי אומר משהו אחר לגמרי, המאירי זה פרשה אחרת. חוץ מזה אומר שמישהו אחר מגיע ולוקח אותו ומקביל אותו על דס בית דין, אני חושב שהדס בית דין לא סופר ושמישהו לא עושה את זה. המאירי שום דבר למעשה בית דין, זה קבל עצמי. כן, אבל הלשון של מייסל של מייסל בית דין לא קשור, של בפני בית דין לא קשור לזה, אבל הלשון של בפני בית דין שמישהו אחר מגיע בפני בית דין. זה בגלל שהאבא צריך לקבל עליו אחריות שמקבל את המצוות עבור בנו, ומישהו אחר יכול לעשות את זה. זה לא בגלל קיר נכון, זה בגלל אחריות לקבל את המצוות. אני לא רוצה דבר על בית דין, זה סוגיה אחרת לגמרי. הוא למד את הגמר התופע אחר לגמרי, לא קורה שקרה. או, אז... אז כל הזמן, זה מה שמעניין אותי, מה שאני רוצה להבין, הרב אומר, כל הזמן אומר, והוא מביא את זה לרב חיים, שזכות זה חפצה של דעת. זאת אומרת שהזכות, אז אחיה, זה עצמו דעת. אז אחיה זה דעת. מה זה אפשר שזה אחיה זה דעת? זה חפצה של דעת. אם זה זכות גמור, או זה זכות, אז הזכות עצמו הוא דעת. אז אפשר להבין את זה באופן מלמדי, זאת אומרת שבגלל שזה ודאי שזה טוב לו, אז יש דעת. אבל יש הרבה בעיות לזה. קודם כל אנחנו פוסקים שיהיו שלום מידס לא יהיו, זאת אומרת שאפילו אם זה ודאי שזה זכות לא... אבל שם אולי זה חובה. אז אם יש מדינה של דעת, זה לא דעת. אז מה יש פה יותר מזה חייה שזה הופך לזה לדעת? ומה הפשט שזה חייה כמו זה דעת? זה חפצה של דעת. ואם זה חפצה של דעת, אז למה צריך שליחוס? יש דאץ, יש דאץ שהיה קטן. תגיד שזה מדין דאץ. וגם כל המהלך של, אם אומרים את הבורמה כפשוטו, לומר שגרות זה קניין, שזוכים בקדושה, זה קצת קשה, הפשטות של גרות זה לא זה. זה לא שאני זוכים ממשהו חיצוני, שזה קדושה או שזה... שזהות ישראל, הפשט הוא שזה מהות חדשה, שמשהו קורה שהוא נהיה בן אדם אחר. כמו כתוב בכוזרי שיש עצי, יש את האבן, יש את הצמח, יש את הבהמות, יש את הגולם, יש את היהודי, יהודי זה מעמד אחר. זה לא כל כך עניין שמשהו קיצוני. אז מה פה המקום של שליחות זה מתעשה? או. אולי פה אפשר להגיד כאן אפשר להגיד שצריך את הדס מקדה, זאת אומרת ככה שיש פה זמי דינים, יש דין אחד בכל הסוגיה ולפי, אני חושב, כל הראשונים יש פה זמי דינים, יש דין אחד שמי פועל את הפעולה של היהודים, מי עושה פה את הגרות? ויש דין שני, איך
הילד הקטן, הגר קטן, מקבל זוכה בפעולה של הגר. זאת אומרת, יש פה סביבים, יש דין אחד שהדסמת דימולכי ככה, או יכול, מישהו אחר יכול לעשות את הגר. מדין דסמת דימולכי. אבל זה, לא, זה אף פעם לא יהיה במקום לזכות את הגר. ככה אם אומרים לפי רבי מולכי בתייסלס, אז ולפי הבקשה, אני אסביר שהבקשה, גם הוא אומר בתייסלס. ולפי זה יש שלוש מקומות בתייסלס, שיש את הסוד אצלנו, שזה מדרבנן, ויש בסוף התייסלס שזה נהפך, נהפך לדורייסה, אם זה זכות מור, ויש את התייסלס לסנהדרין, שזה לא מינים שלנו. אז אפשר לומר שהמחלוקת שנראה ככה גדולה, אולי באמת כולם, הכל מסתובב זה הרבה יותר קרוב ממה שחושבים. בכל התוספות, לפי השלוש מקודות לתייסלס, יש מעשה גירוס, אבל המעשה גירוס לא יכול לחול ולתחלות ולזכות בקטן עם עמדז בקטן. זה לכולה על פניות. לפי כל התוספות, אולי לפי מסעדה, אבל נראה עוד מעט. אבל לפי כל המקודות במקומות לתייסלס, יש את המעשה גירוס שעושה פעולת גירוס, שיכול לחול, להפעיל חלות של גירוס. ויש עוד דין שהקטן בגלל שהוא לא חפץ, הוא לא אפשר להפעיל חלוס על חפץ בלי הסכמה של החפץ. דין אחר, שהבן אדם כדי לקנות לו ושיקלוט זהות חדשה צריך את הסכמתו, צריך שיזכה מזה. וזה עוד דין, זה זמן דינים. אז כל המחלוקת בין התוספותים ביניהם, זה מה היחס בין הפעולה שמביא גירוס, ומה צריך כדי לקבל גירוס. אז בתוספות אצלנו, ואם זה לא זכות גמור, אז אי אפשר, אני חושב שמה שאומר הרב ראובן, שזכות זה חפצה של דעת, זה רק אם זה זכות גמור. אם זה זכות סתם, הוא לא אומר את זה, אבל ככה אני מבין אותו. הוא אומר, זכות זה חפצה של... זוכי בנם שלו בפעם, זה חפצה של דעת. אז אפשר לומר שהפעולת גירוס, לא היה שום בעיה בצל הפעולת גירוס. פעולת גירות לא צריך שליחוס, לא צריך שום דבר. הבייסין יכול לעשות בדין דס מקנה, המקנה את היהדות יכול לעשות את המעשה גירוס, בגלל שהוא מקנה לא גירוס, הוא מקנה לא יהודי, יהדות. זה לא ממנו. או, אז מאיפה הבייסין יש לו את הכוח הזה? אז פה זה לא כל כך ברור, אפשר לומר שבגלל, מה הפשט ככה הם קראת אותו דיבים? בגלל שגירוס זה רק לפני בייסין. אז זה לא סתם בגלל שצריך, זה רק כתוב בייזדין. זאת אומרת שהבייזדין הוא המקום שאפשר לתת רעיינות. זה גם הפשוט. למה זה הבייזדין? למה זה הבייזדין? למה לא להתקיים בנו בן עצמו? אז הבייזדין הוא המקום איפה שאפשר להפעיל את היהדות והקדושת ישראל לתת למי שרוצה. זה ככה הם הבינו. אז דסמקנה, הבייסין הוא יכול להקנות גירות, הוא יכול להקנות יד. אבל יש עוד בעיה, שאפילו אם יכול להקנות יד. זה אולי זה רק מועד הקיור, כאילו, מי אמרת את זה משהו? הבייסין, אתה קשת עדים? מה זה הבייסין? בייסין זה אף פעם לא עדות. בייסין זה חלק. זה להפעיל חלק. זה אף פעם לא עדות. אם זה, אתה קשת עדים, שני עדים נעשו. משמע ש... אם זה אישו, זה לא מעקב בדיעבד. שתי עדים נאמנים יכולים להגיד שהוא יתגייר בינו בן עצמו. אז זה ודאי שלא, ודאי שהבייזין הוא חלק מהגירוס. איך הוא חלק מהגירוס? לפי הדס... אם הוא זה דס מקריס, זאת אומרת שיש לו מה להקנות, כן? אני לא אומר דס מקריס, אז יש לו דס מקריס להקנות. אז הבייזין יכול להקנות את המהות של ישראל, את הזכות, את הקדושת ישראל. אבל יש לנו עוד בעיה, איך? להקנות כן, אבל הקטן אי אפשר, הוא לא יכול לקלוט את זה, הוא לא יכול לקבל את זה, הוא לא יכול לקנות את זה בלי הסכמתו. אז פה, בתוספות יש שלוש מקומות. מה תוספות זה בהתחלה הוא אומר, בגלל שזה לא סוג גם הוא בא במינה של טייס, יש קצת חור, אז אין פה חפש לשבת, אז מה יש? הגמידים זוכים אדם מהמידים גמידים שני חוס. מידים שירות אין ג'יוס לקטן, זה חוזר להיות שרק לעבוד. לכניסטוף של הטייס, בגלל שזה זכות גמור, אז זה עופר את הזכות הזה לחפצה של דעת. אז החפצה של דעת הזה יכול לקלוט גם יהדות. עכשיו יש לזה קצת בעיה.
מה ההבדל? למה פה כן ושם לא? אז באמת רואים, רבי עקיבא עגר רצה לומר חידוש גדול, שבאמת הקטן הוא לא מופקע מדין שלו. אין שום בעיה, אין שום סתירה בין קטנות ושלמות. מה הבעיה? במינוי. מינוי לא, הוא לא יכול למנות, אין לו דס למנות. שזה קצת קשה למה צריך פסול איש, וזה מיעוט או אי ריבוי, אם זה ספרה, אם צריך דס. אבל זה שאין לו דס, אז אם צריך מינוס אין דס, למה צריך פסול? אבל ככה אומר רבי עקיבא עגר. אבל אני... אז זאת אומרת שלפי זה הוא אומר, אם זה זכות, אז המינוי נעשה ממני, מילה, שליחות, שליחות תורה איזה. נגד טייס, הוא לא אומר כמו טייס. אז השליחות הוא אומר, אין לנו שום בעיה. זה מחודש מאוד, וזה לא מוכר בכלל. בגלל ששליח עושה דבר, הוא עושה דבר עם דס, כן? ואם המשלח אין לו דס לעשות מה שהוא עושה בדס, אני לא מבין איך יש שליחות שליח שליחות תורה איזה. נקטן, כמו שאני אמרתי בעניין. זאת אומרת, אם זה מדין שליחוס, ובאמת מי שעושה את הגירות זה המשלח, הוא צריך ל... המעשה גירות, הגר צריך לעשות, אבל הגר אין לו דס. אז עכשיו מדין זוכים על השם לפנו, ויש פה מינוי, וממלא הוא השליח, והשליח עכשיו עושה את המעשה גירות במקום הקטן שהיה צריך לעשות. אני לא יכול לעשות מעשה ככה, מעשה גירות, שאין לו דס למעשה גירות. מה יעזור שיש לו שליח? מה, יש חיטים ששליח יכול לעשות מעשה שלא שייך למשלח? שתם שליח, הוא יכול, הוא לא יכול לדעת. אין לו דס, אין לו דס, אין לו דס. שתם שליח, מעשה הוא יכול לעשות. מה? שתם שליח, אתה יכול לדעת. שתם שליח, שליח, כן. אבל שם זה גם זה אמן. בגלל שם יש מינוי. אז המינוי הוא ראו לתת לו כל הדעת. מינוי, צריך דעת. ואחר כך הוא השתתף. אז בשעת המעשה, לא צריך את הדס של המשלח. בגלל שהשליח יש לו את הדס של השליח, המשלח. אני לא רוצה להגיד המחלוקת שם, כמו שאתה מבין אותה. שאם הוא משלח, זה חבר אותו למלא מאה. ודאי שלא. אבל אם הוא ימות המשלח, ודאי שלא יכול, כן? זה לא שהוא במקומו ביחו, אלא שהוא קיבל את הדת של המשלח. אבל אנחנו אומרים פה יותר גרוע, אומרים פה, אין אפשרות של דת של המשלח. אין לו דת אלה. אז מה, אתה יכול להגיד, אתה מצאת פטנט רבי עקיבא עגר, מצאת פטנט. שיהיה מינוי, מינוי מדין זויכי, אבל המינוי לא עושה שיש פה דס של המשלח. ואם אם אתה מבין כמו הוא מבין, זאת אומרת שהשליח עושה את המעשה של המשלח, והוא יכול לעשות את זה כשליח, בגלל לא מופקע קטן מדין שליחוס, רק מדין מינוי, והמינוי פה נעשה באופן ממילא בגלל הזויכים. אבל אנחנו תקועים קצת, איך המשליח יכול לעשות דבר מעשה שבעצם צריך דס, והמשלח אין לו דס. קשה לי מאוד למיכל. בחנוכת הארץ, מה? בחנוכת הארץ שנתנו דס קטנים. בחנוכת הארץ שנתנו דס קטנים שגם נתן בכלל דס. למה שם זה עובד מצד גדול? עכשיו לא צריך לעשות מעשה, זה מקנה, דס אחרת מקנה. זה מה שאנחנו אומרים, אנחנו אומרים עכשיו בצד שדס אחרס מקנה, לא שהמשליח הוא ממקום. המשליח ועושה את המעשה בדס אמרו, המשליח שהיה אמור לעשות. מי שיש לו דס, זוכים, אפשר להגיד את זה. אני עכשיו השליח ומישהו שיש לו דס, ואני יש לי דס במקום, בסדר. אבל מי שהוא מופקע מדס, לעשות מעשה עם דס קשה מאוד להבין את זה. אז מה זה? אז בגלל זה תוספות סובב. אולי אם יש מינוי במקום, המינוי מצד זוכין, אז זה הדעת, זאת אומרת, הוא לא צריך לדעת בפועל, הוא מקווה להגיד שמינוי זה הדעת. זה מה שאומר, הרב אומר, זה לא הבין את זה. זה מה שהיה בטייס. שאם זה קצת חוב, אז אי אפשר להגיד הספרה של חפשה של דעת. אז מה זה? זה מין שליחוס בגילה, שזוכין בעצם שלו בפועל לא מין שליחוס. מין שליחוס! אפילו אם פתחת את הבעיה של המינוי, יש פה מינוי, אבל נשאר שזה רק יכול להיות מדרבון, לא ראיסה, בגלל שהמשלח לא יכול לעשות משהו בעצם, שהמשלח לא יכול לעשות בעצם. אז מקסימום תגיע לדרבון שלך. עכשיו, בואי נחדש, שאם זה זכות גמור, אז פה יש לנו דס בעצם. דס בעצם, יש דס. זה לא שאתה עושה את הדס של ה... יש דס, עשה להבין? אבל פה יש לנו בעיה. האם הדת בעצם הזה יכול להפוך את המעשה שעושה עבור הקטן כאילו הקטן עושה את זה?
אני חושב שלא, בספרד אני חושב שלא. הוא חסר לו יד, אבל הוא לא מופקע מזה, הוא יכול להתגלות. לא, אבל אם השנייר עכשיו הדת, בוא נגיד עכשיו זה סוג גרור, כמו, יש לנו קצת בעיה במילים שאתה עושה. תוסו דומה, אם לא היה תוסו, אתה יודע, סוג גרור, מה זה, זה דינסי, זה לא מתשתיר. כמו תוסו דומה, תוסו דומה לא אומר ככה, תוסו דומה מפורש, אבל איך שזה סוג גרור, יש לו שליחוס, לא אומר, יש לו זכייה. יש לו שליחוס. על איזה שליחוס מדובר? על איזה שליחוס מדובר פה? שליחוס לעשות את המעשה, אז אני רוצה להגיד חידוש שלנו. תגיד שגם התוספות, לפני ההסבר של הרב חיים ברכת שמואל, שבאמת יש פה זווי דינים, יש לי דספקתי להפעול את הפעולה של הכלים. ואיזה קטר הפעם מדובר, איסה לא יכול לעשות. ומה שעושה את הפעולה של הגירוס זה הדסמך, אלא שיש עוד דין שהוא צריך להיות זכייה בשבילו, שצריכים להגיד, צריך לומר שזה טוב לו ושהוא רוצה שעשה את זה. אמרנו שיש דין תודה, דין רצון, דין מעשה כוונה, אז בדין כוונה אין שום בעיה באיזה דין עושה את זה. בדין דס לגבי להפעיל את החלוס של גירוס, אז לא צריך פה שליחוס מדור הישראל, אין פה שליחוס מדור הישראל, בגלל שהוא לא בר פעולת חלוס, אז הוא לא בר פעולת חלוס, אז גם הבייזין לא יכול להיות בר פעולת חלוס מכל מישהו שהוא לא בר פעולת חלוס. אז למה הוא שליח? אז היה קצת בעיה במינה שליח, הייתי אומר לא צריך שליח, רק צריך הסכמה שלו שזה טוב לו להתגייב, זהו. אז צריך להגיד שתוספות פה, וזה המחלוקת בין התוספות פה לתוספות מסנהדרין, האם כדי לקלוט את היהדות צריך מעשה או לא מעשה? צריך מעשה הקלטה או לא? מעשה קטן, לא מעשה שמפעיל את החלוק, לא מעשה שעושה את המעשה גירוס, אלא רק לקלוט, לקבל, לקלוט את המעשה שעושים עליו. אז גם לזה צריך מעשה קניין או לא? וזה המחלוקת בין התוספות, זה שלנו והתוספות מסנהדרין. אבל זה הולך קטנה מאוד. שאז תוספות אומר שגם פה צריך לקנות את זה, כמו תוספות אומר, כמו הרב רבי קיבי, כמו הרב רומא אומר, שצריך לזכות כמו זוכים בממון. וזה גם, זה גם הקסוס האחורי, זה גם הקסוס שאומר, שגם מדין מקנה צריך, למה מדין מקנה צריך זכי? למה הקסוס אומר את זה? תגיד כמו הנתיבוי, הנתיבוי אומר, לא צריך שום דבר, יש את הדס מקנה פה, מה אתה צריך מדין זוכים אדם שלו בפעם? אם יש כבר דס של המקנה, למה צריך גם את הדס של הכהנים עדים זויכים? למה צריך את זה? משמע שזה לא מספיק, שצריך גם, אפילו אם, אז צריך להגיד כך, שהקטן אין לו דס, אז מה יעזור לך סכין? אז צריך להגיד שבאמת, הקטן לא צריך לעשות מה זה קניין. הדס מקנה עושה את הקניין, אבל זה לא מספיק לעשות את הקניין לפי אקסטריס. לא כמו הנתיבות. זה לא מספיק לעשות את הקניין, צריך גם לזכות בקניין. לזכות בקניין זה גם מעשה זוטו, זה מעשה קטן. שצריך קצת דס. אז פה אומרים שזוכים, הדין זכייה עושה לו מספיק חסר של דס לקנות את זה. זה מה שהתוספות אומר. התוספות מסנהדרין לא מסכים עם זה. התוספות מסנהדרין אומר, אין פה שליחוס מדאורייתא על מעשה הקניין. על לקנות את מה שעושים עבורו. אז פה הוא מחדש דין חדש, שבדם גם הוא מסכים שצריך לקלוט את היהדות, אבל המעשה שעושים בגוף, הוא מספיק כדי שהקניין הזה, ההקלטה הזה של היהדות נעשה באופן אוטומטי בגוף. זה צריך להבין מה זה הספרד. למה שייך למחות? זה מה שהוא אומר. אז למה שייך למחות? אז זה היה קושה של טייסס. אז הוא אומר, הוא לא יכול למחות. אלא מה? שעכשיו שהוא יהיה גדול, יש עוד פן חדש של הגירות שמתגלה, שנקרא קבלת מצוות, והוא זה יכול לסלם, שזה קצת מוזר, ויש לנו פה, לפי תוספות מסנהדרין, אם זה אפשר בסנהדרין, זה אפשר בסנהדרין, זה פשיטא של אפשר. אבל יוצא משהו מוזר, ששם הרבה אחרונים למדו בסנהדרין שזה דאורייתא. אז יוצא שבקטן, בכתוב, זה דאורייתא, אבל חסר משהו בגירות. ובזמן שמה שחסר מגיע, אז זה מעכב. אז פה צריך להשתמש במה שהשיטה מביא. כל זמן שלא שייך, זה לא מעכב, בזמן שלא שייך, זה מעכב. אך גם הרשב"א בריטב"א.
שזה בחורים רואים... אבל הם עומדים לא, הם משתמשים בזה. כן, משתמשים בזה, אבל הם לא באותו... עכשיו הם לא אומרים, זה מזכיר, זכות. זה משליחוס, לא מדים כמו בסדר הדרים. זה לא מדים משליחוס. אבל מה שאני רוצה להדגיש, שהשלוש מקומות מתעשת, זה לא מחלות ענקית. זה לא שתי עולמות, זה לא כשהם מדברים על מה... כולם מסכימים עם היסוד שפה צריך מעשה גירוס. וצריך גם שהמעשה גירוס חל על הקטן. וגם צריך לקלוט את הגירוס. אלא מה שיש מחלוקת בין היחס בין הפעולה שעושים, שמפעיל את החלוס, או בין הקלטה של החלוס הזה. וזה כל הבעיות של טייס. ויש לנו פה שלוש אופקים, מישורים, מישור, שכל אחד מבין את זה כמו שהוא מבין. אז הטייסוס, המטרה חשב שזה מדים זוכים, שליחוס בעל, שהוא מדים זוכים בעל, משהו קצת חוב, ואין פה חפש של דעס, אז צריך שליחוס על המעשה הקלטו. וזה ודאי שלא שייך, לא שייך לכאן שאין לו דין שליחוס, אז זה הופך את כל זה מדירה בונום. אתה עושה את השני באותו מקום צורך שלא. שומע שבזה זכות גמור, אם זה זכות גמור, יש לנו פה דס, דין חפשה של דס. חפשה של דס עושה שיש דס גמור, אפילו מדורייסה, כדי להקליד את זה, זה בסדר. וזה לא בגלל ש... בזה הוא כן שייך. הוא לא שייך לעשות מעשה שמביך עליו. אבל לעשות, לחצות עד כדי כך שהוא יכול לקלוט צעים כשהוא המדורייסה. והטייס הזה אומרים שצורך שלא, אין פה אפילו דס לקלוט את היהדות שעושים עבורו, שהבייסים מפעים דס מקנה, אין לו דס את זה, ואין לו שייש לו. קטן שלו יד הוא לא... אז זה עושה בגוף שלו, הגוף שלו קולט את זה, מה נשאר, למה הוא יכול למחות? בגלל שיש עוד שלב הגירוס שמגיע רק בזמן שהוא גדול, שזה כבר מזרק, ופה הוא יכול לסרם וזה שובר את כל הגירוס. ובשביל כבר שלושה מקום את הלכס, הם כמעט חווים מאוד, ויש לך מחלון בין יחס של פעולת תירוס וכמה אביות. למה צריך את הקטן? קטן שלו יד הוא לא בר קלוטה כאילו, קטן שלא יודעים איך להגיד של... מי שעדיין לא בר קלוטה, קטן ממש במובן, בדי עשר יד שמח, הוא לא בר קלוטה כאילו? אין מה, אתה יכול לקנות. אפשר לקנות מה בקטן? זה מה שומע על זייס, זה מגיעים זויכי. מה אתה שואל? למה במסעדרים הוא לא מסכים עם זה? לקטן גם אפשר. למה אם אין צור אז אנחנו לא יכולים? כן, זו שאלה. למה טייס חוץ מסעדרים? יש גם משהו מבזר שגם בגדול צריך לזור. גם בגדול, כמו שאנחנו אומרים, שהם מזכים לו את היהדות. המעשה, מזכים לו את היהדות, מזכים לו. עכשיו, למה תוספות לא אומר, למה תוספות לא אומר שזה? לא, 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 בגלל זה משהו אחר. זה אמרנו את זה משהו אחר. זה מה, זה כל הצפונה, שכדי לקבל את הגירות צריך דעת. בגלל שאתה לא יכול לשנות את המהות של בן אדם בלי דעתו. וזה חפצה של דעת צריך, וזה הוא לא מסכים שזה חפצה של דעת. מה שאני אגיד לקנות קניין, המקדה יכול לזכות אותו שזה זכות בעלמה בשבילו, לא צריך דעת. זה מה שסובר המסנהדרין. אז אם זה ככה, הטייס הזה לא שאלה לו שום דבר. זה עולה. הטייס הזה זה נראה שתוך חיסרון שקיים בגודל, שהוא הושלם, מבין בואים כאחון, קיים בקוטון. אם יש הרבה אומר, הבעיה בגודל זה הקנאה של בית דין, והבעיה בקוטון זה הזכייה. כן, אבל לא, אבל מה שאומר, טייסבס, שאנחנו, מה שאתה אומר זה חשוב מאוד, זאת אומרת, זה ככה. גם לפי טייסס, כל המהות של ההקנות זה גם אם הוא קולט בתור ההקנאה את הזכות שיש למי שמקבל. זאת אומרת, זה לא שתי מעשים. אני מקנה והוא קולט. אלא ההקנאה עצמו צריך גם כדי שיהיה פה כזה הקנאה. במהות של הקנאה הוא צריך שג'ין של זוכי מהם שלו בפורט. שאני עושה גם עבורך, זה מה שאומר טייסוס. זאת אומרת, בעומק הדבר, לא שייך דס מקנה לפי טייסוס ולפי אקסויס, אם בדס של המקנה אין דין זויכים שהוא עושה משהו עבור הכל. וגם בגדול. אז גדול הוא גוי, זה לא עולה. אז הוא אומר, הכל מהם ככה. אבל זה חידוש גדול, זאת אומרת, זה ממש נגד הייתי. הייתי מאוד צורר שהדס של המקנה הוא דס שיש לו מספיק כוח בעצמו להקנות ואחרי זה טכני איך הקונה מקבל את זה לפי הקסויס ולפי הטייסוס הערבים הדס מקנה הוא
כמו ערבוב בין שני, בין הקוין והמקניד. המקניד צריך לקחת חלק מהפרוגנטיבה, מהמעשים של הקוין כדי לגדול, לקלוט את זה. בגלל זה יש השוואה בין הגדול והקטן. עכשיו רשי, אז זה אתה עשו. גם גר גדול וגם קטן צריכים את הקליטה. כל גר צריך קליטה, רק השאלה היא איך בקוטר אני עושה לו את הקליטה. מה? רק השאלה איך בקטן הוא קולט. בדיוק. אתה עושה את זה, רק זה הבעיה. האם זה ממשליחוס? אז לתת לו זה לא הבעיה. האם זה חסה של נאז? או אם זה מפני שהקנה שנעשים בגופו נפלטים באופן ממלא, ולא צריך אפילו דאץ של הקטן. אבל לקנות לו זה לא בעיה. לקנות לו ולתת לו זה לא הבעיה. זה השאלה איך יש לו יד לקבל. איך הוא יכול לקלוט? תגיד, או תגיד איך הוא שייך, איך להפוך אותו לשייך לקבל את מה שעושים עבורו. איך הוא בחפש, הוא ברח לקבל מה שעושים עבורו. בגלל שאת עוד פעם, בייזין או אתה יכול לקחת איזה כלי שהוא שייך לעקום ולהפוך אותו לכלי יהודי על ידי מי. ואתה עושה את הפעולה, לא הכלי, לא המין, ואתה עושה את הפעולה. לא יודע אם אתה עושה את הפעולה, אבל כתוב על הרבה נגבי שאתם גוי, אז זה קצת בעיה, אבל אני עושה את זה. לא, אבל מה שמה בתוספות לקלמה? בספרה עושים משהו הלאה. אז הוא עושים משהו הלאה, אבל הכלי כעצמו הוא לא צריך שום דבר. אבל בתוספות בדף מודד. אבל בכל זמן שזה מהות של ידות, זה לא משהו אחר. גם מי שמתדייך צריך להתדייך. גם מי שמתדייך צריך להיות חלק מהמעשה גרמוס. אבל בתוספות דף מודד משמה, שאם יש לו קצת דעת שהוא יכול לתבוע את היהדות, אז זה מספיק. זה דין אחר, זה דין שיש עוד דין. לא, אבל שם התוספות לא אומר איך אנחנו מזכים לו. שם התוספות לא מסביר איך מזכים לו את זה, רק מסביר ששם יש חיסרון שחסר ברצון שלו, בתביעה. אבל אם יש את התביעה, אבל אם הוא מספיק גדול שיש לו רצון, הוא מספיק גדול שיש לו רצון, בן 7, בן 8 שיש לו רצון, אז הוא לא יצטרך אולי משהו אחר. איך אתה מקנה לו את הגל לפי תס שאומר שדים שתירו זוכים לנו שם ויכולים, אולי איך אתה מקנה לו את היד, זה לא מספיק רצון. רצון הוא זה תנאי, או זה למחלוקת אם זה להיקום או לא להיקום. אבל זה רק תנאי כדי שיהיה אפשר להכיל עליו. לפי הדרך כמו שזה להיקום, לא יודע, לא הבנתי למה זה להיקום. אבל אולי זה דין אחר, זה דין שבלי רצון אין דין, זה תנאי, זה תנאי בגירות. עוד לפני, עוד לפני הכל. לפי רוב הראשונים זה לא לעיכוב הרצון. רק השנים שמלכוי פה לא עושים, אבל זה לא מעכב. לפי רוב הראשונים, אם נגיד בייזי מתחיל לקחת קטנים ברחוב ומגיירים אותו, גירותך לא, אסור לעשות את זה לכתחילה, אבל גירותך. הרב משה ולשטיין פוסק להלכה למי שמאמץ ילדים באמריקה, מאמצים ילדים. אבל אין להם אבא ואימא, הם רוצים לגייר אותם, כדי לגייר אותם לבת ילדים, מי שאין לו ילדים, הם היו עושים את זה. אז הוא פוסק להלכה בלי שום סופק שאפשר, אפשר לעשות את זה. איפה הרצון פה, איפה הדרישה? אז לפי דרך כמו שהם לא גירים, זה מוזר שהוא לא מבין את זה. לא, איך עושה את זה שם, זאת אומרת, כאן הצעד אין לך... לפי הם לא גירים. רק הוא אומר, אפילו את הקו. גירות לחומה בגיל 13. אבל יש כבר עצמית לצריך לבין 13? מה? אתם חייבים גם לקבל עצמית לצריך לבין 13? זה הכבוד. זה ידע כמויש. לפי זה הכל. גם אתה פנית על הכל. הכל יצטרכו. כן, אבל לא רואה, לא חושב שמחפיר. אבל זה דרך זה הרמה. הרמה קרה הוא בזה. חוץ אם אתה אומר שאולי בזה שהמציא אותו, יש שם מנת צעדי גדול מפריד. כמו אבא גוי. כמו אבי אמו גוי. אז זה יש לו דין שלנו. שם הוא יכול לבין. אבל יראו לי שזאת לא אומר. זאת אומרת, זאת אומרת, מי ראיה, למה ממזר אומרים לו שאם הוא רוצה לתת בעלים שלו שיקח שפחה, בעלים שלו אחר הוא משחרר אותם יהודים. תיקה גויה? כן. תיקה גויה, והיהודים יהיו, ואחר כך תגייר את הילדים? אז גם פה הם יהיו קשרים. אז זאת אומרת, לא. לא, הוא לא יכול לעשות את זה. בגלל שהוא לא אבא, אפילו אם הוא אבא ביולוגי, אין ייחוס בין האבא גוי ובן גוי, יש לו ייחוס. הוא לא יכול לגייר אותו מה שהייחוס לא חל. זה לא שלא יכול. לא, לא יכול. אתה כבר אני, שאתה אבא ואימא, הרצון צריך להיות רק מאבא ואימא. אבא ואימא שיש להם דין אבא ואימא. אז ודאי שפה זה לא יעזור. הוא יכול לגייר אותם, אבל אין לזה משמעות. הוא ילך לבר את הספורת. לא ילך לבר, בוא. אופן קיצורי, עד כדי כאן, שאתה יודעים הוא הבא, שאתה מצולוק אישה, אני לא אגיד.
אוהב את המשל. זה לא מספיק, זה לא מגיע הספר. לא שואלים את הספר. האישה בכי יכול. למה לבין פעם אחרון? זה לא מה שלא עלה, אז אני יכול לבוא לבין שקש. לא, וזה עוד שחזה עם יהודה אחר, זה אולי זה... אין לנו זמן. לא יודע, יכול להיות פה, זה חלק מהפרשות. זה יהודה אחר שצריך לעשות. מה הרשת הזה? מה המקום הזה של רצון? מה באמת המקום? זה תסיום את כל נקודה על הזמן להיש לזה באמת. אבל יש נושא של רצון. לא רק כדי לבדות שזה בדיוק בלונג'ו של הגירוסלם. מה אפשר בזה? עוד לא תפסתי. טוב, מכל מקום, זה בכלל. עכשיו, אז יוצא מזה שזה הבדל בינתיים, זה דורא יסעוד לרבון. אם אנחנו בעניין של זוכים, שלא נפרר, הקלאסי מילים שלנו, זה ידרבון, בוודאי. אם מחדשים כבר הרבה שפה מי שעושה מעשה זה המקלצדין, מה? הבייסין עושה את המעשה, הוא מפעיל את החלום. והילד, מה הוא צריך כדי לקלוט אותו דס? וזה הפשט ששחי איזה דין של חפצה של דס, אז זה לא הישראל. זה אומר שזה יהיה גם בתרומה מהפשט, זה לפי מה זה כתובה? זה קשה. תשמע שאפילו בשלוטו שתרום, אם זה היה סכום גמור, היה חל השלוטו שתרום. אז זה יש אומרים, גם רבי, שלא צריך בעלות כדי לעשות מעשה של מעשה. לא, אפילו שהבעל, אני יכול לעשות את זה רבי, אפילו בהפקה, אפילו בהפקה. זאת אומרת שלא צריך את הבעלות כדי לעשות המעשה, אז מה אני צריך? אז אמרו לי. אני צריך את ההסכמה של הדסבאלים שהם מסכימים. אז אם זה סכום גמור, יש לנו חפצה של מה שהם מסכימים. רומד במקום שאתה יודע שאתה מאה אחוז רוצה. רומד, חלב. זה שאלה שאני אחידות. זה שאלה שאני אחידות. אבל זה בסדר, זה בסדר. זה השאלה, אבל השאלה על איזה דעת מדברים. אני רוצה לחדש, מה יסעק שיבי? מה יסעק שיבי? מה יסעק שיבי? עכשיו, אם אני הולך בכיוון של מומחה, ואם אני אשתמש על הסוף את זה, אז אני אומר שאף פעם לא יש יותר סיסבור, איך אני עושה את המעשה גירות? המעשה גירות גם אני לא שם, אני יכול לעשות. אבל יש בעיה שצריך לזכות בזה, לקנות בזה, לקנות את זה. אז זה גם... זה גם שלך, גם זה צריך שלך. זה המחלות בין פה ושם, בסערי. אז גם לעשות מעשה של הפרשת תחומות, לא צריך פה, אני יכול לעשות את זה. אלא מה, כדי שיחול צריך לדעת בעלי, אז כמה אתה יודע לי? כדי לקנות את ההסכמה הזאת, עכשיו, ברש"י, רש"י הוא יותר בעיה. רש"י, הכל מרובן, יש גם שליחות, גם משתמש במילה שליחות. אז הוא אומר אז הרשב"א באידיה אומר שזה לא מדחת. לא דווקא הוא יכול להיות לבד בזה. וגם בין הסוגיה של וגם בין הסוגיה של של שבלי הכל זה גירוס על דס בייס. זה גירוס על דס בייס, כן? אז מה הבא, זה... והטור, הייתם את הטור, גם המחבר, מדויק שם שיש שני דינים, יש דין, אין לי פה את המחבר והטור, אבל את המילים הם ככה פחות או יותר, שיש שני דינים גירוס, יש גירוס שיומה עם הבא, עם האב, אז זה גירות של האב, ואם אין אב, זוכי בדם של זוכי, הבית דין יכול לגייר לבין שזכות הוא לא וזוכי בדם שלו מפורט. מה שמע? אבא הוא בעלי? מה? אבא הוא בעלי? או, אז אני מבין מה זה האב הזה. זה מוכרח בגמרא. אני חושב, גם כשתי בעלי, אני לא מרשים חושב הראשונים, אבל אני חושב שקשה לא יהיה. מה שאומר, אם אבא זה גם זוכי? אבל בגלל ש... איך קראתם? מה הוא שם זוכי? מה הוא אומר? מה שאומר, היה? הגמרא אומר היה שמהמשתה שלנו, כן? רגע, מה הגמרא אומר
גם אם היה בזה עובד... הגמר מביא ראייה מהמשתשת. הגמר אומר, לא, ששת שעת, זה לא עבוד. אחר במעסקים וגש, אם גיירו בלה ובנות הגימון, זה ניחה ליום במדע. לא משתנים, זה מה באופייה. כן, אבל זה לא זכות יותר. זה גשבור שלוש שבועות של גמרא, שלפי אחד... הוא מציגו, זה אחד מאותו דבר. זה אחד מאותו דבר. מה הפונק שיש לאבא? לא מסכים. להביא יותר מאוד, זהו, להביא... יותר נראה לי, זהו. אז פה אנחנו משתנים בין אבא לאמא כשהם באים לה... אין פה את החובה של בן קרן יפה. מה אתה אומר שאבא יתגיע? לא, הוא עושה לי שום המשך. הוא בן אמא, אתה מגיע לי שתי את זה, אתה... שתי את זה, הוא זוכי מה שלו בשביל. שתיהם זה מדין, שתיהם זה מדין שעושים מעשה ויש לו דבר כן, אז ניחלה, אז למה כבר אומר לא? ניחלה, לא ניחלה, רגע, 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 אני שואל לך שאלה פשוטה, לפי הרב, אם יש אב, זה על דס בריזין או על דס בריזין? כשאבא מתגייר, אז... לא, לא, כשאבא מתגייר איתו. אבל לא, לא כשאבא מתגייר איתו. ברור שכן, אחרי אתה מתגייר. זה לעולם על דס בייסין. זה לעולם על דס בייסין. אז אם זה קרה יום מתגבור, מה כמו אומר, לא? לא, דס בייסין, הוא אומר, לא, זה לא על דס בייסין. אין ראייה לך. לא, זה די לכם מה אתם עושים. אין ראייה. לא, אל דס בייסין, מחכה משפה. פה זה דס בנזין, זה לא, בגלל שזה כן דס בנזין, ניחא זה גדול. המימים של הגמור הם לא... רק הוא מדבר על המסקוני אולי. מה שמדבר על זה בדיוק יחסי, שכאן לא נתקבו, אז גם בגבוד הפוך לא יסור, כמו איזה דס בנזין. ודאי שהרמב"ם למד, אנחנו לומדים מכאן שהוא אומר מפורש שהוא לא יכול למחות עם הגט הקטן מתגייר עם אבא שלך, לא יכול למחות. למה? בגלל שזה מוטין אחר, זה לא מבין זכייה, אין לו מה לדבר. מי אומר שלא? מי אומר? מה? מי אומר שלא? הרמב"ם לא יכול למחות. אם מתגייר עם הקטן יש אומרים הפוך. אבל ככה כתוב. למה? בגלל שזה גירות אחר. זה גירות אחר. אז אתה ברור אחר. אבל הרש"י לא הולך. יש אומרים, קשה לשמוע את זה, שכמו המילים רמב"ם שאומר מפורש, שהגוי יכול למכור את הבן שלו כעבד. אז הם רוצים לומר שהבעיה יש בסוף מה שרוצים, הבן שלו. זה סוג של בעיות מסוימת. גוי, יהודי, מה שרוצים. זה עם קינן קספו. למה הוא צריך לומר שהבן? לא יכול למכור. כן, אבל זה מוזר, כי ברגע שהוא מוכר את הבן שלו, הוא נהיה יהודי. כן. זה מה שאני אומר. אז אנחנו שואלים, אתם שואלים, אנחנו שואלים. אם אנחנו לומדים את הגמרא כזה, שזה ג'ין של בעלות של האבא. אם כן, אז הוא לא צריך להתגייר. אז למה צריך להתגייר? אז האבא לא צריך להתגייר. אז הוא כבר ניתק אותו מהרבה. מה שאומר מפורש, שהוא יכול למחות, גם שהוא יתגייר את המצא. אבל לא צריך שאבא יתגייר לפי זה. מה שאומר, הוא יכול למחות. אבל הוא אומר, לא ככה, אבל לא, זהו, הוא לא יכול... הוא יתגייר כל המחות. זה כוח שמודד לאבא? כוח בלתי יפי? לא בעל בורונית. כוח שאומר. לא מיוחד לך. לא צריך שאבא יגיע לשם. דילו, דילו. דילו, דילו. דילו, תנין שהתגיירו ואפילו עם אביאב. אבל לא צריך שאבא יתגייר בשביל זה. זאת אומרת שאפילו אם יתגייר עם אביאב, הקטן יכול לבוא? איפה הרב
שהגדילי, הוא ראה שהגדילי. אבל הרב... שם הדיר אותך בדיוק. לא, אבל אתה חושב. אם זה קיליאן גספור, אם הוא מגיע לפני אז כן. לא כתוב אבל, כתוב ש... כתוב שבגלל שהוא התגייר, אחי שאבא התגייר, לא, אבל... למה לא? משום שהתגיירו ביחד, הוא יכול... אפילו יפה מיוחד, לפי מה שאתה אומר זה לא אפילו, זה בגלל. אם הוא קיליאן גספוי... לא, אז הוא היה צריך להגיד ש... אז מה? עכשיו הוא לא רוצה. אבל יש לנו כמה בעיות ברש"י. קודם כל, למה הוא יכול למחות? שתיים, למה אם זה איתי מיוחד באבא, למה... הגמרא אומרת לו, דניחא ליה לעשות, להביא מה שאבא שלו רואה. יש עוד בעיה ברש"י, שרש"י מכניס פתאום את הנשיא אל אבא. מה שאומר? שאומר... נשים לו כאב. נשים לו כאב. מה העניין הזה שהם נעשים... והם נעשים לו אב. הם נעשים לו אב. מה פשוט שהם נעשים לו אב? מה פשוט מרש? אז קודם כל צריך להבין למה פתאום, מה זה הדין הזה של... מה הזכות של האבא לגבי הגירות של הבן? אז יש גמרא ביבמת בדף מ"ח, רש"י. מעניין שאתה עושה חלק מרש"י דווקא. שהשי אומר משהו מעניין מאוד. הוא אומר משהו דומה למה שאמרנו. הוא במשתי פשטים, הוא אומר עוד לשון אחרת. עכשיו מדובר על אם אפשר להמול את הבן בעל כורחו. את הגוי בעל כורחו. אז הוא אומר, עבד שהוא איש אף על פי שהוא גדוי, הוא בן דת, אז אתה יכול למול אותו בעל כורחו. ואי אתה מל בן, איש גאה, אבא להתגייר, כן? ואין לו כוח למול בנו הגדוי, בן כוח. זאת אומרת, רש"י אומר, שאין מיעוט כדי להגיד שהאבא גוי יכול למול בנו בן כוח, רק אם הוא קטן, אבל אם הוא גדול, לא, רק אם הוא קטן. הפסוק בא להגיד, איש, רק אם הוא גדול אתה לא יכול בן כוח. זאת אומרת שיש פה זכות של האבא. לגייר את הבן שלו בזמן שהוא קטן. אני אומר עכשיו, לא יודע, זה לא מוכן. גם שהוא גדול. פשט הוא ככה, פשט הוא ככה. אין לנו זו, אני רוצה, אני הולך לשלום מהר. אני אומר פשוט, שמראשי הזה אני אומר, שאבא יש לו כוח להפעיל את הגירוש לבן שלו. אמרו, זה לא רק למול באופן פיזי, אתה יודע, אני אומר, זאת אומרת, יש זכות לאבא לאפשר שהבייסים ידיירו את הבן שלו, יש לו בעלות על הזהות של הבן שלו, בזמן שהוא קרא. האבא יש לו דין... זה דווקא אם הוא מתגייר גם כן, או גם אם הוא לא מתגייר? אולי לא. אז למה כתוב בגמרא שמתגיירו בגב שהוא לא תביא בו? לא, לא, אם הוא גדול זהו, זה מה שהוא עושה. לא, אם הוא גדול זהו, הוא ישפול. אבל כל הזמן שהבן הוא קטן, אז הזהות של הבן הוא תלוי לאבא שלו, זה יסוד. למה אתה פשוט להגיד שבן גדול? אני רוצה להגיד, אני רוצה שהבן שלי יהיה טוב, אני שלחנו למקום למציאות. אחד שרש"י לא הולך בקשביר. לא, לא אני. שתיים, שאפילו שאבא יש לו זכות לגייר את הבן שלו. שלוש, צריך את הדין זוכים, והדין זוכים לא מגיעים שליחוס. מה עכשיו זה רש"י? צריך את דין זוכים, אבל הדין זוכים הזה זה לא מטעם שליחוס. שבכל העניינים של להתגייר בגירוש לא שייך שום שליחוס בדעת ואין שליחוס בדעת ואין לא קיים כזה מושג וצריך פה מי שמפעיל את החלוס של הגירוש צריך להיות אבא ואם אין אבא אף אחד לא יכול לעשות את זה במקום הבייזין אבל רש"י אז הבייזין נעשה לו האב
לא מובן לי מאיפה לקח את זה, מאיפה לגמרי, רש"י יודע את זה. זה אין לי מקור, מסתם אני צריך לחפש, לא היה לי זמן לחפש. שיש כזה מושג, שהבייס יכולים... זה רבון, רש"י אמרת לו? זה רש"י משקיע, זה משפעה שבייס שומע על זה. לא, אין לי. מי אמר רש"י? מי אמר רש"י שהאב הוא אבסולוטי? זה בדיוק לא בטוח שראי. אבל לא של האגבנה, כי זה לפי השם זה רבון. לא, זה לא רש"י. לא, לא, לא. זה לא דיוק בכלל. יש אומרים, אתם ולמה רש"י אומר, יין מ-10 דווקא יש לך לדעי, זה לא מן העולם, זה טעות. לא טעות, אמרו את זה, אבל זה ודאי לא ככה. אלא שמה, שרק רש"י אומר לך, בגלל שהם יכולים למחות בעתיד, אז אולי למפה תוכל איזה... אתה ראית, אתה יכול לסבור לחזק, כמו הרשב"א. אבל הרשב"א סובר שעל החזק אפשר לסבור על דורייס. ברש"י אומר, לא, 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 על החזוקו שהוא יישאר יהודי, רק תסמוך, רק תשתה יין. אבל השחיטה שלו לא תתקרב. אפשר גם בלי זה. אבל זה לא מדינה, אבל זה לא עשה. עד שהוא לא מוכר, ואם לא ימכור זה לא עשה. זה מה לקחת. אפשר להגיד שבגלל שיין נסך, יין נסך זה דרבון, עוד? בדיוק. אז רבון לא גזרו בקאי גבלה. שיין נסך. אני אומר שיותר מזה, שהוא יהודי, דורייס, אפילו יש חשש שמחר הוא יהיה גוי למפרע. אז זה לא יעשה למפרע. אז אומרים לך, זה רבון עוד. לפי זה הוא מותר לו לאכול שום דבר. אני רואה את זה. הוא מתן עצמו, אז מותר לו לאכול שום דבר. מה אפשר? לא, אתה יודע איך שאני מביא אותו. זה כשהוא קלט את זה. לא, יש שום דבר. לא קשור לדיוק, האם יהודי יהודי, זה לא קשור לדיוק, זה חל מדרבון. אתה רוצה לסיים? גם בגוי. אז זה נשאר לי קשה, לא קשה, נשאר לי שאין לי מקור לזה. מה קשת שתהיה, אם הוא מבדיק שלו, שיש דין של אבא יכול להחליט בזהות של הבן שלו, ואבא יש לו בעלות על הזהות של הבן שלו עד שמי גדול, מי יכול להחליט להפעיל חלות של יהדות על הבן שלו. אז מאיפה רש"י יודע שהבייסים נעשו לו אב שגם הם יש להם את הכוח, אז איזה אני לא יודע. אבל אולי כמו שאתה מכיר, ספרו לא יודע, אבל אולי ספרו שזה, אולי זה ספר בעלמה, ספר החיצוני, שאם אין לו אב, אז ההפנאה המוסרית, יש איזה מילה בעברית שזה, שם הולכים כדי, לא, שזה כמו הרב, כמו הסמכות. יכול להיות, יכול להיות. למה הם יכולים למחות? אז לפי זה, לפי זה מי שיכול להגיד את הבן שלו, הקטן, לפי זה יוצא חיוב גדול. למה הם יכולים למחות את המחפים? הוא אומר, הוא יכול, כאילו הוא אומר, אתה שואל אותו. אז מי שיכול לעשות את הגירות, בגלל שזה זהו, זה רק אבא. רק אבא, כאילו גדול. רק אבא יכול לגייר את הבן שלו. אף אחד לא. אלא מה, שאם אין אבא, אז הבייס ינעשה אב, תשים לזה אב, הם במקום אבא. ואז הם יכולים לגייר את הבן שלו, אבל מי מפתיר את החלו של הגירות, זה רק אבא. עכשיו, הרבה הוא בקידושים, הרבה הוא אומר שבכל גירות יש שווי דינים. תזכרו שם, בט"ו שם, הוא אומר, יש דין אחד של שליחוס לעשות את המעשה, קחו את הליכוס. אנחנו אומרים שזה לא ככה, הוא ואין ככה. ויש עוד דין שנקרא דין של דעת, של זכייה, יש שתי דין זכייה. יש דין זכייה של שליחוס, ויש דין זכייה של גירוס קידושים יצרו לישוס, וגם משום לעשות סמילה והתפילו, שיהיו נחשובים שנעשים מן הסבלים. יש עוד דין בגירוש, לא רק שאני עושה עבור הגוי, הגר, חלוס של גירוש, לא שאני עושה מעשה עבורו, לא שאני מזכה לו משהו, יש דין דס בעלי, אין גירוש בלי דס בעלי. הוא למד את זה מיוחיים, יש סוד אחר, אני חושב שזה קרוב מה שאמרנו בהתחלה, שאתה לא יכול להפעיל חלוס עבור מישהו שהוא לא חפץ, שהוא לא יודע שיש לו תודה ובחינה, בלי שזה דת שאתה עושה בדס בעלי. צריך שיש דס בעלי מכל גירות. וצריך להדגיש ולשים לב שהדס בעלי הזה הוא לא קשור למעשה גירוס. המעשה גירוס זה הדין הראשון שאומר לך תשובה. יש דין ראשון שצריך זכות דס כדי להפעיל עבור מישהו צריך שאני אהיה ממקוי מאוד, זה מאוד מידים שליחות או מידים זכיר או כל מידים שאני עושה בו צריך את מעשה לפעול את החלון של הגירוס צריך את דס אחד. זה דין זכייה אחד, ויש דין אחר,
שאפילו אם יש, הוא לא צריך אותו שום דבר, בגלל שזה חל עליו וזה משנה את זהותו, צריך דעת בעלי. אם זה ככה, אם יש לי דינים, אז פותר לי ככה. אז אפשר לומר, שמי שיכול לפעול את החלוץ של הגירו זה רק אבא. ויש דין חדש, שהבייס דין יכול להיות במקום אבא, ולפעול את החלוץ. אבל מה צריך? צריך גם את הדס של דס בעלי. דס בעלי, פה, אז הכי, זה לא מין שליחות בכלל. פה זה מדין, פה, אז אפשר להשתמל בבקע שמואל, שזכייה זה בעצם דס, אבל זה לא דס כדי להפוך את זה לדס שהשני יכול עכשיו להיות במקוי בו שליח או לעשות מעשים, זה מראה שלא. מה זה ככה משהו, זה לא משהו ככה. פתאום הזכייה זה דס כדי להפוך דס של יכול להפעיל מעשות וחלו של מעשים וחלו, זה מראה שלא. אבל שיש פה דס כדי, דס בעלים זה כן. למה כשהוא מסכים שיש פה דס בעלים, אתה שיש דס בעלים. ושיש זכות גמור, ואפילו לפי הראשי לא צריך להגיע לזכות גמור. למה שזה זכות, זה דס בעלים. אז יש לנו פה דת בעלים, אם יש דת בעלים, ובגלל זה הוא יכול למחות. המחה הוא לא בא לשבור את המעשה של האב, או המעשה של הבייזי. זה המעשה, אפילו האב מתגייר, ולמה צריך לראות שזה ניחלה? רק לדת בעלים. לא יודע, זה נדין לא למד ככה. מה? לא יודע, זה נדין מתקשה למה הוא יכול למחות. הוא לא מסכים עם זה. הוא חלק על היסוד הזה שאתה... הוא לא מסכים, הוא לא... הטייס סובר שההקלטה, שהדס מקנה צריך גם הקלטה של הניקנק, של מי שקולי. לא, זה בסנדין שאומר שלא צריך. לא, הוא אומר שצריך, מה התחושה שלו. מתארס תראו שפה לא צריך בגלל שיש דין חדש, שמה שעושים בגוף הוא לא צריך הקלטה. או שהגוף עושה את ההקלטה. הוא אומר לדס בעלים. לא צריך. זה לא שאומר, זה מה שאומר, אתה אומר, אני מכניס את זה, אני לא מטלס בך שאומר, זה רק בראשי, אני אומר שיש פה סבידים, אז יש מחלוקת גדולה מאוד, לפי טלס, לפי שלוש המקלות בטלס, אין לזה הדין של דס בעלים כדס בעלים באופן, כשיהיה חלוס של גירות, יש דין איך אתה קונה את הגירות, אז כל אחד, כמו שהסברנו לי בשיטה שלך, לפי ראשי אין כזה גירות, אין כזה דבר. מי שעושה את הגירות בקטן זה רק האבא, או הבייזין שהוא מקום האבא, באמת זה רק האבא, אלא שיש דין חדש שהבייזין נעשה לו אב. אז מי שמפעיל את החלות של הגירות זה רק האבא או הבייזין, אלא שיש דין אחר שכל דבר יכול לחול על בחדס בעצם, רק אם זה על דס בעלי, זה דין אחר. דס בעלים זה לא חשוב בכלל לדין קניין או לדין אין שום קניין, אין דין שום שליחות. זה מדין דס בעלים, דין מיוחד כדי להפעיל חלוס על מישהו לשאול את המהות שלו צריך דס בעלים. דס בעלים? אז זכי זה דס בעצם? אבל זכינו שמה שאומר שזה דס בעצם לא צריך להיות דס עד כדי כך שאתה יכול להפעיל הדס, הדס המאפעיל חלוס. אלא דס בעצם שהוא מסכים, שבעצם זה בסדר. אז בגלל זה, פה הוא יכול למחות, ואפילו אם אבא עושה את זה, הוא יכול למחות, בגלל שהחלק הזה, זאת אומרת, לפי ראשי, אפילו אם מבחינת המעשה, להפעיל חלו זה מוחלט בצד האבא. מכל מקום, מבחינת שזה חל, צריך לדעת בעלי, יש השיב, אני מסיים רק עם זה, מגיטים לתת, אפשר לראות את זה מעניין, שאפילו בשליחות הוא אומר, זאת אומרת שבשליחות אי אפשר לשאול משהו שהוא נגד המשלח. זאת אומרת, אבל שהשליח הוא עושה את המעט, יש לו כל עכשיו כוח לעשות את החלוש של המעשים, זה השליח. אפילו כאן יש עוד דין שצריך להיות עוד דס בעלי. אז רואים שהשיר אומר שכל הזמן... למה דימון אומר את זה בעצם? אז שם הוא אומר שצריך גם שאי אפשר לעשות, גם פה קצת הוא מביא את זה, וגם פה אצלנו הוא אומר שאפילו עם שליח אי אפשר לעשות שאם לא בפאנה, אז לא בפאנה, לא מדעת אותה, אפילו משליח. יש דין שהשני, יש עוד דין של דס בעלי. הדס בעלי זה פה מאפשר אותו למחות ולבטל כל הדין.